דקות אחדות באזור קריית גת, ועוד מעט תעדכן אותנו בתוצאות של הירי הזה. תודה, אריאל. ובינתיים, קפיצה מאזור קריית גת לפריז. אומרים שלום לשר לקליטת עלייה, השר אופיר סופר, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. ואתה שם ביריד שאתם עושים לקראת עלייה לארץ. אנחנו מבינים שבשבועות האחרונים לא מעט בקשות של יהודים, בין היתר מצרפת, לעשות עלייה. יריד עלייה כאן בפריז, אנחנו עם עלייה של כ-450% בהתאם לאותה תקופה אשתקד. זה בהחלט מרשים, והנה כשאנחנו מסתובבים כאן ואנחנו מדברים עם האנשים, רואים במה הם מתעניינים ובעיקר מה הניע אותם לקבל את ההחלטה לעלות. אנשים מספרים שהם ראו את התמונות בשביעי באוקטובר והחליטו שהם עולים לישראל. זאת אומרת, אתה רואה כאן את הרגש הציוני, את הרגש ההזדהות והסולידריות עם ישראל כמנוע מאוד חזק. זה נכון שזה קורה לצד גל האנטישמיות, העלייה האנטישמית, אבל אנשים מציינים חד משמעית את הנושא של ההזדהות, את אירועי השביעי באוקטובר, כהמנוע, מה ששינה ודחף אותם לקבל את ההחלטה. שבו קח אותנו אל היריד הזה, מה בעצם קורה במסגרת שלו שיגרום לאותם יהודים יקרים לעשות עלייה? יריד בעצם זה בעצם מתבסס על תוכניות עלייה של משרד העלייה והקליטה ושל הסוכנות היהודית, דברים שנוגעים לסטודנטים, דברים שנוגעים למשפחות, היבטים של תעסוקה, של חינוך. יש כאן ארגונים, עמותות שעובדים בשיתוף פעולה עם המשרד, והמון אינפורמציה. בסוף אנשים צריכים לעזוב את אזור הנוחות, לעבור לאזור עם תרבות שונה שהם לא מכירים. זה נכון שלרבים יש קרובי משפחה בארץ, זה עוזר, אבל זה לא הכל. ובכל זאת, ההחלטה שלהם, אני יכול להניח, לעלות לישראל תוך כדי מלחמה, יש בה לא מעט משמעויות עבור אותם עולים. מה הקשיים שהם מציפים בפניכם, בפני אנשי משרד הקליטה? קודם כל, מדובר בהחלטה שהיא בהחלט דרמטית, והייתי אפילו אומר, גל עלייה כזה, תוך כדי המלחמה, יש בו גם ממדים היסטוריים. הסוגיות שבעיקר מטרידים את האנשים זה הדברים הכי בסיסיים שיש. זה תעסוקה, זה דיור, אבל עם רצון טוב, ואני אומר את מה שהם אומרים, לא את מה שאני אומר, עם רצון טוב ועם מוטיבציה נכונה, הם יצליחו והתגברו על הכל. התפקיד שלנו כמשרד העלייה והקליטה זה באמת לסייע להם בעניין הזה. אחד הדברים שאנחנו מדברים עליו זה הקמה של מערך ליווי אישי, ליווי הרבה יותר מדויק, הרבה יותר ספציפי לאנשים, כזה שיאפשר להם באמת להתאים הן תוכנית תעסוקתית, הן את נושא לימודי העברית, והן היבטים של היכן לגור, כדי לאפשר התאקלמות והסתגלות טובה יותר בארץ. השר סופר, יש הערכה כמה יהודים צפויים לעלות מצרפת בימים, בשבועות הקרובים? תראה, ביריד היום השתתפו כ-1,200 אנשים. התרגום של זה יכול להגיע גם ל-3,500, אם ניקח בחשבון שכל משפחה זה בין 2 ל-5 אנשים. כן. אנחנו ראינו בפתיחת התיקים המון משפחות צעירות, דברים שלא ראינו לפני כן. קצת קשה לי להעריך, אני מניח שזה קשור גם להתפתחויות שיהיו בישראל. אני מעריך שבכל אופן בסוף אנחנו מדברים על 8,000, 10,000, על מספרים כאלו, זאת תהיה הצלחה גדולה. אני רוצה לציין עוד משהו. כן, בבקשה. אנשים רבים מדברים על השינוי של המצב החברתי, על הסולידריות, על החיבור של הביחד, כעל גורם של משהו שהשתנה מלפני השביעי באוקטובר, השתנה לטובה. אנחנו כמדינה, מעבר לסיבות האחרות, הטובות שיש לנו לשמר את האווירה הזאת, גם העלייה לישראל היא סיבה טובה כדי לשמר את אותה סולידריות, את אותה אחווה כאן אצלנו בישראל. טוב, אפשר להניח שהם גם רואים את המדינה שבה הם חיו עד עכשיו, גם את צרפת, וזה נכון גם למדינות נוספות באירופה, הולכת ומשתנה מול העיניים שלהם, נעשית הרבה יותר קיצונית ומאיימת. מאיזה עוד מוקדים, אגב, אתם מזהים ביקוש רב מצד היהודים לעלות לכאן, מעבר לצרפת? הביקוש הגדול
ביותר הוא בצרפת, הן מבחינת האחוזים והן מבחינה מספרית. אנחנו רואים את זה גם בצפון אמריקה, עלייה של כ100% ביחס לנתונים אשתקד, ואפילו לונדון, שיחסית בריטניה, שהייתה יחסית יותר אדישה לסוגיית העלייה, אנחנו רואים גם שם עלייה של עשרות אחוזים בהתעניינות. אני מניח שאם נעבוד נכון, אז הדברים האלו גם כן יגדלו. אוקיי, אז נקדים ונאחל להם ברוכים הבאים למי שיחליטו לעשות עלייה. זה צריך לומר יריד ראשון שם בפריז, בהמשך השבוע גם בערים נוספות, במרסיי, בליון. ונודה לך על השיחה הזאת משם, השר אופיר סופר. תודה, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב ובשורות טובות. אמן. הערכנו שזה בהחלט בגלל גל האנטישמיות בארצות הברית, באירופה. שזה משהו שהוא שכח להגיד, אני לא יודעת איזה משקפיים ורודים הוא מרכיב, אבל על זה הוא לא דיבר. לא, אבל זה...